יש כאלה רבותיי חיים בשיא העושר, אבל בשיא העוני. אין עני אלא בדעת. יש להם עושר, אבל כל הזמן הם קטרים. איזה עולם, ראית השכן איזה אוטו קנה? על אבא שלו, מאיפה כסף? חסר לך משהו, לקח הכסף מהכיס, הוא גנב לאמא שלך, לאבא שלך, מה הבעיה שלך? לא היה לנו את הדברים האלה, אתם מאמינים לי? לא היה. היה לנו כיף. היה כיף, היה חיוכים, היה שמחה, היה עושר. עושר, עושר, לא עושר, עושר. מה, איך אומר שלמה המלך? בזה אני מסיים. טוב, פת חרבה. אתם יודעים מה זה פת חרבה? פת שהיא חרבה, היא יבשה. ושלווה בה, יש בה שלווה. זה פת חרבה אומנם. מבית מלא זבחרים. יש בית מלא זבחר. כולי הוא מלא יש. אבל ריב. רבים, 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 רבים. כל היום רבים. כל היום יש להם לקטר, כל היום יש להתלונן. כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, צריך לדעת. אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא לא בשביל לקבל שום דבר. הדבר הכי גדול שאני מקבל, אתם יודעים מהו? זה שאני עובד אותך עם השם. זה שאתה מרשה לי להיות עבד השם. בזה אני מסיים ואומר לכם, אני אשאל אתכם שאלה. אחד, עכשיו תראו לעצמכם רבותיי, כולכם יושבים פה, ונכנס לפה במפתיע בבא סאלי, מהשמיים נתנו לו רשות להתגלות אלינו. בבא סאלי נכנס, יושב פה. הוא מצביע עליך רנן ואומר לך, שמע, אתה מוכן? ללכת לקנות לי פלאפל ובקבוק קולה, להביא לי. אתה מוכן או לא מוכן? אתם פתאום רואים את רנן מפתח כנפיים? איפה הוא? הוא לא הספיק להגיד כלום. יש מצב שרנן אומר לבבא סאלי, כמה אתה משלם? כמה אתה משלם? אתם יודעים, אנשים ילכו פה מכות, זוז אתה רנן, אני הולך, זוז. מי לוקח, מי רוצה להביא פלאפל לבבא סאלי? 100 שקל, 500, 700, 2000, 100,000, אני הולך. יקנו את זה. תגיד לי, אתה מפגר, אתה גם קונה לפלאפל, גם משלם 100,000 שקל? תגיד לי, אתה יודע מה זה לשרת בבבא סאלי? הסדום. אבל די, לא בבבא סאלי, לשרת את הקדוש ברוך הוא. אני עושה עכשיו שירות למי שאמר והיה עולם. מה אתה נותן לי? אני צריך לתת לך? זה שאתה עכשיו עובד אותי, זה המתנה הכי גדולה. אין מתנה יותר גדולה. עבד, מלך, מלך. ומי שיש לו קטנות מוחין וחושב שאני צריך לקבל משהו, אז הוא באמת לא היה. ברור עליו יעזרנו על דבר כבוד שמו, נזכה באמת להתחזק בתורה, ביראת שמיים תורה, באמונה שלמה בבורא יתברך, נזכה לגאולה שלמה בקרוב בימינו. אמן. כן, יהי רצון.